עת השתחררתי הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. אחר כך כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה. לוקח לי אחר הצהריים חיובי, נוסע לנמל. לעצמי אני אומר בדרך, גם מזה עוד נצטרך להיגמל. עצמי עונה לי בהגיינו, אז נתחיל כל יום להתעמל. טרמינל שתם, I love you טרמינל בלמיה. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן. אני נכנס לאט עם הרבה טקס בישבן, וכל האינטרקונטיננטליה מדגדגת לי כאן וכאן וכאן. לוקח את עצמי לשירותים להירגע. הגבר המקסים. בגיל 4 שאלת אותי, אמא, כשתהי זקנה, מי תהיה אמא שלי? כדי שהיא הפתעה בשבילך, כל הזמן יהיה בשבילך. ואני כל הזמן אשתדל לעמוד לצדך ולעזור לך, גם שזה מדלדל על המלחמים. והכי חשוב, אני מאחלת לך, תמשיך להצליח, תעשה כל מה שאתה אוהב, ושבעזרת השם אני אזכה לקבל כרטיסי טיסה בחינם. I love you טרמינל בלמיה. ואני הלכתי כשהתחלתי כשהייתי תינוקת וששיחקנו בחוץ וגם כששיחקנו בברבי הייתה את המטוס ואני הייתי הבית והיה ממש כיף ואולי אני אגיד לך חכי במקווה יהיה לך היום טוב. ילד, ממה אתה פוחד? כי רואים זאת בעיניך, לאן אתה נודד? ילד, על מה אתה צוחק? מי סיפר בדיחה עליך ומי יכאיב לך? כשאתה מתפלל אל השמיים, על מה אתה חושב? למי אתה שר? לפני שאתה מסתכל לי בעיניים, את מי אתה אוהב ולמי אתה דומה עכשיו? ילד, על מה אתה נסער? מי מפחיד לבד בחושך ומי לך תמיד שר? ילד, פתאום אתה נסגר, מה יהיה איתך בחורף כשיהיה אז קר? כשאתה מתפלל אל השמיים, על מה אתה חושב? למי אתה שר? לפני שאתה מסתכל לי בעיניים, את מי אתה אוהב ולמי אתה דומה? מי מצייר את הקשת, סימנים של אהבה, וכשכואב לך מה אתה כותב על כל מה שהיה, על רגע מאכזב, אז רק תגיד לי, ילד, ממה אתה פוחד? מי סיפר לך סיפור? ילד, לאן אתה נודד? ומי אמר שזה אסור? אז כשאתה מתפלל אל השמיים, על מה אתה חושב? למי אתה שר? לפני שאתה מסתכל לי בעיניים, את מי
העולם המאושר. לאן אתה צועד ומתי אתה נשאר? את מי אתה אוהב? במי אתה נלחם? זה זמן להתקרב, אתה כאן אך נעלם.